וגם עכשיו, בעוונות הרבים, יש לנו כמה יש חטופים, אף אחד לא יודע את המספר שלהם. זה גוי עס פנים אשר לא תדע לשונו. אוי ואבוי, תראה, תפתח זוהר הקדוש פרשת שמות בתחילתו, הוא כותב, אמר רבי יהודה, אין לך אומה שפלה כישמעאל. והם הישמעאלים עצמם אומרים, אין שפל כמו הפלסטיני. הם לא יכולים לסבול את הפלסטינים. אז תאר לך איזה, ביד מי מסר אותנו הקדוש ברוך הוא איפה, מי נמצא בארץ ישראל כמו ארץ כנען. הכנענים היו הכי טמאים, היו פה. אז אומר רבי משה אלשיך, עמלק, אני צריך לעקור אותו. כדי לעקור אותו אני צריך להיות בלי אבונות בכלל. אכן, האיסורים שבאים בשעת הגאולה, הוא אומר, הם איסורים קשים שממרקים את האבונות עד הסוף, כי מוכרחים לשוב בתשובה. ולכן אמר לנו, שבקראת אתכם באחרית הימים, כי תשוב לפני השם אלוהיך. למה באחרית הימים אמר? מה באחרית הימים? אלא שבאחרית הימים אומר הקדוש ברוך הוא, אז אתה צריך למחות את עמלק. מחית כבר את כל השרים, נפלו. אבל אותם אפשר להפיל, זה לא חוכמה. מספיק רוב זכויות, אבל כאן לא מועיל רוב. כאן צריך למחוק הכל. בדיקת חמץ לעשות. אז אדם צריך לפשפש המעשים שלו. זה מה שאנחנו לומדים מכאן. שכדי שהתפילות שלנו יעשו פירות, והתעניות יפעלו, צריך לעבוד את השם כמו שצריך, לשוב אליו ולקרוא לו, לקרוא לו. וכעת, כמו שאמרנו, כצאתי את העיר, נפטרו אלה, נהרגו הנשמות האלה, אז יש שעת רצון בשמיים. אפילו שזה שעת זעם ומלחמה, זה לא זמן של מעשי ידי תורים בים, לא זמן של שמחה, אבל בכל זאת, זה זמן שהתפילות עושות רושם בשמיים והן מתקבלות למעלה. לכן רבותיי, נתחזק, וכאן אנחנו נחזק גם את תושבי הדרום ויישובי עוטף עזה ואשקלון, כולם, כל המקומות האלה, נתיבות ומה. אתם יודעים שיש בחורי ישיבה של תפרח, מכיר? קוראים לישיבה שם? תושייה. ישיבת תושייה. יש שם בן תורת יוסף 1,300 תלמידים, בחורים. אני פעם הייתי ברבע ל-12 בלילה, הגעתי שם, שמעתי את הקולות של הלימוד, מלא בית המדרש, קינאתי בהם. אמרתי, מי ייתן אותי כעת בחור בן 18-17, שאני אשב איתם כאן ללמד. פלא פלאים. כעת הם נצורים שם, הם לא יכולים לצאת. היו בשמחת תורה, תקעו שם. שמרחם. זה לא רק הם, כל ה... וכל התושבים שם. אז אנחנו צריכים לתת להם דברי חיזוק ועידוד, וגם ליושבי הצפון, כי גם שם שמרחם. מי יודע מי בא בתור. זה... עם הרשעים שיש לנו מסביב, אבל הקדוש הוא רוצה לגאול אותנו, אז הוא מגרה את אומות העולם כדי שתבוא הגאולה. איך אמר הזוהר, שאתה רואה אומות מתגרות, תדע, צפה לרגלי משיח. אז אם כן, נתפלל לשם יתברך, שיתמלא עלינו ברחמים. הרב הגיע? כן, הרב הגיע. הילה. כן. אז אני רק אגיד קדיש, ברשותכם, ויש מרבה, תעשו טובה, תכוונו בו הרבה, כדי שימחה שמו של עמלק. בעזרת השם, נזכה לראות גאולה בקרובה, בנחת ולא בצער.
התגדל והתקדש שמה רבה. בעלמה דיברה קירותה, והמליך מלכותה, והצמח פורחנה, וקרב משיחה. בחייכון וביומכון, ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יש אמה רבה מברך, לעלם ולעלמי עלמיה יתברך, והשתבח והתפר, והתרומם והתנשא והתהדר, והתעלה והתהלל, שמה דקודשה בריך. לאלה מן כל מחתה, שירתה, שבחתה, מנחמתה, דאמירן דאלמה ואמרו אמן. על ישראל לא לבננה תלמידאון, לא כל תלמידי תלמידאון. ואז כן, בורתה קדישתה, דיברתו אדם, בכל אתר ואתר. ילן הלכון עולם, חינה וחזה ורחמה. מן קודם מראה שמיה והראה, ואמרו אמן. יש אל אמר הבא משמיה, חיים וסבא. וישועה ונחמה ושזבה ופועה וגולה ושחה וכפרה. ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל, ואמרו אמן. יצא שלום במרומיו. והמב יעשה שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. נגיד שיר למעלות, אשא עיני, ביחד, רבותיי, שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי מאים אדוני, עושה שמיים וארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, אדוני שומריך, אדוני צילך על ידי מנך. יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה, אדוני ישמורך מכל רע. שמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואיך. מעתה ועד עולם יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתתמלא רחמים על כל עמך ואת ישראל בכל מקום שהם. בכללם תתמלא ברחמים עלינו ועל כל יושבי הדרום וכל יושבי ארץ ישראל היושבים לאורך הגבולות והים ובכל מקום שנמצאים וכולל גם אנשי הצבא והביטחון עומדים ושומרים על ישראל בפרט בחורי הישיבות יושבים והוגים בתורה יומם ולילה ריבונו של העולם, רחם עלינו, הבט בעמלנו ואל תביט במעלנו. ומחול לנו, סלח לנו על כל מה שחטאנו, אבינו פשענו לפניך. ותקבל תפילותינו ברחמים וברצון. ותורה לנו דרכי התשובה ללכת בארץ בדרך עץ החיים. ונזכה לגאולה השלמה שתבוא במהרה בימינו. בנחת ולא בצער, תזכו למצוות. תודה רבה.